גדלנו במשפחה חרדית לכל דבר, משפחה מאוד מאוד מוזיקלית. חיי המוזיקה זה היה החיים שלנו בבית. אחי גד תמיד בשבתות, בערבי חג, בשמחות. היה פשוט כל הזמן עושה איתי תחרויות. ממש היינו משחקים כל הזמן עם המוזיקה. כבר בכיתה ה' הייתי שרה מול 1,000 נשים בבימה בירושלים. הרגשתי שאני רוצה עוד ועוד ועוד. הגעתי לאבא שלי עם בשורה שמאוד לא שמחה אותו, ואמרתי לו, אבא, אני רוצה לשיר. אני רוצה שילד בן 4 ישיר את השירים שלי, שכל העולם ישמע אותי. השם נתן לי קול, תן לי להשתמש בו איך שאני רוצה. ילדתי, את בת 16 היום, נכנס לך איזה ג'וק קטן למוח, אבל אני מבטיח לך שזה יעבור לך. אל תדאגי. אני נכנסת לחדר ופשוט מתחילה לבכות. אני בוכה לקדוש ברוך הוא, תן לי סימן, איך יכול להיות? איך יכול להיות שנתת לי קול כזה? ואני לא יכולה להשתמש בו, איך שאני רוצה. הגעתי למצב שלא מעניין אותי מבחינה הלכתית אם זה בסדר או לא בסדר. לא מעניין אותי מה אבא חושב. החלטתי שאני פשוט אהיה עקשנית ואני אעשה מה שאני רוצה. אני מגיעה לאולפן ההקלטות, ואת כל הרגשות שלי הוצאתי על המיקרופון. השיר תפס תאוצה גדולה מאוד, הגיע למקומות בין הראשונים במצעד. התלהבתי כל כך מהפרסום, מהתהילה שמצפה לי לעתיד. הרגשתי שזהו זה. ומכאן התחילו החיים שאולי חשבתי שהם זוהרים. כתוצאה מהשיר ברדיו, מתקשר אליי סוכן והמרגן מאוד מאוד מוכר בעולם הבידור. שלום מישל, שמעתי את השיר שלך. אני רוצה שתגיעי אליי למשרדים, יש לנו על מה לדבר. רצתי למשרדים שלו בתל אביב. יש פה חוזה, אני מחפש זמרת. עיינתי בחוזה, אני אומרת לו, אין בעיה. חתמתי, אני חוזרת הביתה. כולי מחייכת, מתלהבת. התחלתי באמת יום למחרת, הקלטות, הכנה לדיסק, הכנה לקליפ. התחלתי לשיר כל יום במסיבות, ימי הולדת של מפורסמים. התחילו ממש להכיר אותי כולם. התחלתי להיכנס לתעשייה. אני מגיעה הביתה בשעה 4-5 לפנות בוקר. עייפה כבר מהקלטות. פשוט לגדול בבית דתי, חרדי לכל דבר, ולצאת למקומות כאלו, היה לי באמת מאוד קשה. החלטתי שאני רוצה לגשת לרב שלי, לבקש ברכה. אני הולכת לרב, ומספרת לו, תעזור לי, אני לא יודעת, אני עושה משהו ואני לא בטוחה שאני עושה את מה שאני רוצה. אני שרה וכיף לי, אבל מה קורה? למה הריקנות? למה אני חוסר סיפוק? למה? הרב אומר לי, אני מברך אותך. סיפרתי לו שהכרתי מישהי שהייתה ממש יד ימיני. אותה בחורה היא נוצריה, היא מטמה לך את הרשמה. בבקשה ממך, תפסיקי להסתובב איתה, היא לא בשבילך. כל הקווים האדומים שאי פעם שמרת עליהם, את תחצי אותם ללא גבול. יום שישי אחד, לפני כניסת שבת, אומרת לי אותה בחורה, מישל, מה יש לך לעשות בבית? בואי, תצאי קצת. היא הייתה יצר הרע מאוד גדול שגרם לי לחלל את השבת הקדושה. במוצאי שבת נסעתי במונית, ולא פחות ולא יותר עשיתי תאונה מאוד קשה. המכונית ממש התנפצה לרסיסים. אני לא יודעת איך ניצלתי. חברים שהיו איתי במונית כולם נפגעו. הרגשתי שהכל באשמתי. ממש ראיתי את השם מתברך מול העיניים. ממש השם נתן לי סימן, הסימן שביקשתי בתחילה. ביקשתי מהסוכן שלי שייתן לי קצת מנוחה. הסוכן אמר לי, אוקיי, יש לך שבועיים לנוח. עבר שבוע, ליל שבת שוב הגיע, ולא רציתי לקום לקידוש. הייתי בעצבות. הלכתי לישון, חלמתי חלום שהגיע סוף העולם. שכל העולם צריכים להגיע לעולם האמת, כביכול להיפטר מן העולם ולהגיע לעולם האמת. ואיך זה קורה? שאני מתחילה לראות מים שזורמים, זורמים, זורמים לכיוון שלנו, ומציפים כל אחד בתורו, עד שנעלם את דמותו ועולה שמיים.
אני מסתכלת בתמיה מה קורה כאן, אבל הגיע תורי. בתור שלי המים עולים לי לאט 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 ומציפים אותי עד שאני נעלמת. אני רואה חושך, אפלה גדולה. מתוך האפלה אני רואה אור, אור שנמצא ממש מולי. מצד שמאל יוצאים לי כל מיני כלי נגינה, ופתאום אני רואה במה עם שלל של מעריצים ומעריצות. מאיפה שיצאו הכלים יוצאים לי אורות צבעוניים. מתפזרים מימיני אור עצום ועטוף ברחמים. הרגשתי שזה האור, האור של השכינה. אני שומעת קול שאומר לי, מה את רוצה? מה את רוצה? מה את רוצה? אני נופלת על הברכיים, מתחילה לבכות. אני לא יודעת, אני לא יודעת מה לבחור. אותו קול לוחש ואומר, ביתי, איפה שתבחרי, שם את תצליחי. יש לך בחירה אחת בלבד, ואת לא תחזרי מאיפה שבחרת. אני בוכה, אני בוכה. בסוף אני קמה ומחייכת, והלכתי לכיוון של הקדוש ברוך הוא. ישר התעוררתי משנתי. הגיע יום שבת בבוקר. אני מפריעה לאבא שלי באמצע הקידוש, ואני אומרת לו, אבא, די, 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 אתה לא יודע מה עברתי בלילה, אבא. אני רוצה לשוב בתשובה. אני רוצה לחזור לאבי שבשמיים. די, אבא, עכשיו זהו, די, אני מחליטה החלטה גורלית שתשנה לי את החיים, זהו, אני לא רוצה יותר, לא רוצה יותר לשיר. אני לא רוצה יותר את העולם המוזיקה, העולם השפל של הזה. אחי, אמא שלי, אבא שלי, היות שלי, כולם מתחילים לרקוד, לשיר, אשרינו, אשרינו, שזכינו, אשרייך שזכית לחזור בתשובה. אבא, אבל מה אני עושה עכשיו עם הסוכן? מה אני עושה? יש לנו חוזה, ואם אני עוזבת את החוזה, אנחנו צריכים לשלם הרבה כסף, אבא. אני לא אעזור לך, ביתי. זה המילים של אבא. השם יעזור לך. את רוצה לחזור לאבא שבשמיים, השם יהיה בעזרך. אני מגיעה אליו למשרדים בתל אביב ואני אומרת לו, אני לא רוצה יותר לשיר. מה זאת אומרת? יש לנו קליפ בדרך, הוא אומר לי. האלבום שלך עומד לצאת. את הולכת להתגייס ללהקה צבאית. איך את הולכת לעשות לנו את זה? אני לא יודעת, תעשי איתי מה שאתה רוצה, אני לא יודעת. רק מה, תדע שאני לא חוזרת לשיר. הוא קורא את החוזה מול העיניים ואומר לי, מי אני שאני לא אתן לך לחזור בתשובה. אבל כמו שאומרים, כשאדם חוזר בתשובה, יצר הרע לא נח, הוא פועל 24 שעות. והציעו לי הצעה מאוד מפתה, כמובן שלא הססתי אפילו לרגע, והחלטתי להמשיך עם בורא עולם. כי ראיתי את הניסים, וראיתי את הסימנים, וראיתי כמה שקר יש בעולם. היום יש לי בעל אברך. היום אני עושה הכל כההפך הגמור ביותר. היום אני שרה לנשים. הקדוש ברוך הוא רק נותן ונותן. תודה לך אבא, תודה לך על הכל. זוהר הקדוש כותב שאם עם ישראל יודע מה זה להחזיר אדם אחד יהודי בתשובה פה בעולם הזה, היו רודפים אחרי אנשים כמו שרודפים אחרי החיים שלהם. בעזרת השם עם ישראל יחזור בתשובה. אמן, כן יהי רצון. אמן, אבא.